שלום אסף. שלום דורית. מה שלומך? מצוין. ברוכים הבאים למוזיאון כפר סבא. אנחנו בעצם המוזיאון הארכיאולוגי וההיסטורי לתולדות העיר כפר סבא. אנחנו מספרים את סיפורה של העיר מהעת העתיקה, מהתקופה הרומית, ועד בעצם לימינו, כמעט לימינו, שנות ה-80, שזה מה שמוגדר היסטוריה. נכון מאוד. הכפר העתיק, כפר סבא, נמצא במזרח העיר, והיום הוא איפה שהגן הארכיאולוגי של המוזיאון. שם בעצם פגשנו בפעם הראשונה את תושבי הכפר החקלאי הסבאים. הגן הארכיאולוגי שנמצא במזרח העיר הוא בעצם האתר של הכפר הקדום, כפר סבא. האתר נחפר על ידי הארכיאולוג דוקטור איתן איילון ורשות העתיקות, והממצאים הובאו אל מרכז ספיר לתצוגה. מרכז ספיר הוא בעצם מרכז התרבות המרכזי של העיר כפר סבא. אז בואו נצא בעצם לתחנה הראשונה בשביל הראשונים, השביל שמרכז את כל אתרי שימור המורשת שנמצאים בכפר סבא. אז אנחנו נמצאים בנקודה הראשונה לאורך שביל הראשונים. הנקודה הזאת נמצאת בקריית ספיר, שיש פה את היכל התרבות מימיני ואת בית ספיר משמאלי. סביבנו אתם יכולים לראות את הגינה המרהיבה הזאת שעיצבו אדריכלי הנוף ליפה יהלום ודן צור. מה שהם ניסו לעשות זה לשלב בין אלמנטים של המים, האבן והירוק. מכאן אנחנו נמשיך את ציר ההיסטורי של כפר סבא לאורך רחוב רוטשילד הישן. בשנת 1991 תוקן חוק תכנון הבנייה בישראל, והתיקון ה-13 בעצם קבע שכל עיר צריכה להכין רשימת שימור מסודרת ולהגיש תוכנית שימור שתשתלב בתוכנית הבנייה העירונית. בכפר סבא התוכנית הזו הוכנה והוגשה לוועדה המחוזית כבר בשנה שעברה. אנחנו נמצאים כרגע בחצר בית הומינר, אחד מהפרויקטים המאוד מאוד מוצלחים שקרו כאן בכפר סבא בתחום השימור. זה בניין שנבנה בשנות ה-30, שימש בהתחלה כבית פרטי בכלל, ואחר כך עבר כמה וכמה גלגולים. אחד מהם היה בית ממכר לבילונות, חנות בדים, ואפילו לשנים אחדות המקום הזה שימש בתור בית ספר. כשהבניין הוכרז לשימור, הוא נרכש בעצם על ידי משפחת שבת, וקפה לנדבר החליטו לעשות בית קפה. אנחנו רואים בחזית הבניין בעצם את כל קווי המתאר ההיסטוריים של הבניין הזה. הסגנון שלו נקרא בית מושבה. אפשר לראות את זה לפי הגג, שיש בו 4 שיפועים, אפשר לראות את מרזב הפח הגלוי, ואפשר לראות את הטיח שבו השתמשו. מכאן אנחנו נמשיך לאורך הציר ההיסטורי של רחוב רוטשילד. מאחוריי נמצא בית הקפה ההיסטורי פידלר, קפה שכל כפר סבאי הכיר אותו. הוא נמצא על הציר הראשי שבין רחוב השרון, שהיום נמצא רחוב ויצמן, והציר ההיסטורי של רחוב רוטשילד שעליו דיברנו. בית הקפה נבנה ב-1932 בסגנון הבינלאומי. הוא נבנה על ידי הזוג לבנברג. בני הזוג לבנברג מאוד מאוד רצו לנהל בית קפה, אבל מה לעשות? לא היה להם את הניסיון לעשות את זה. ואחרי כמה שנים הם החליטו להשכיר את העסק. הם הזכירו את המקום למי שכן היה לו ניסיון, בני הזוג פידלר. בני הזוג פידלר כבר התנסו בניהול של מסעדות ובתי קפה בירושלים ובתל אביב, והם לקחו בשמחה את המקום המיוחד הזה במרכז המושבה כפר סבא. מה שייחד את המקום היה קהל הלקוחות שלו. מצד אחד הפועלים והסוחרים של כפר סבא, ומהצד השני החיילים הבריטים. מה שהיה מאוד יפה במה שעשה אדון פידלר היה לגרום לבריטים להשתכר. הוא היה מגיש להם בירה, היה מגיש להם יין, ובטוב ליבם בבירה, כשהם שיכורים התחילו לברבר. וכשמברברים רושמים את הסודות, ואת הסודות מעבירים אחורה אל ההגנה. אנחנו נמצאים עכשיו במתחם החאן, מתחם השימור המרכזי של העיר כפר סבא. המבנה המרכזי שלו הוא החאן. כיום לשכת ראש העיר, ששם יושב ראש העיר, מנכ"ל העירייה, נמצא חדר מועצת העיר וקיר יקירי העיר כפר סבא. מעבר למבנה הזה שנבנה בתחילת המאה ה-20 ושימש בימים הראשונים שלו כחאן, חאן כשמו כן הוא, שימש כמקום אירוח ולינת לילה.
ישנו בו הפועלים שעבדו את האדמות כאן בכפר סבא. הפועלים האלה הגיעו מפתח תקווה, הם הלכו כל יום ברגל את כל הדרך הזאת ונשארו כאן לישון בלילה. הם היו צריכים הגנה ומקום שבו הם יוכלו להעביר את הלילות שלהם בבטחה. במתחם נמצאים גם מספר אתרי שימור מורשת נוספים. יש קודם כל את האקליפטוסים, שכאן לידינו צריכים בין 9 ל-11 ילדים רק כדי להקיף את הגזע שלו. נמצא כאן בית הבאר. סיפורו של בית הבאר הוא גם כן סיפור מרתק. הוא התגלה בטעות. בתחילת שנות ה-90 של המאה ה-20 היה תכנון להרחיב את מזכירות העיר כפר סבא. כשהתחילו לעבוד על השיפוץ, הפועלים כמעט נפלו לתוך הבאר. הבאר הראשונה של העיר שנחפרה בשנת 1906. הבאר כוסתה עם תחילת שנות ה-40 והפסיקה לשמש כבאר פעילה, ולכן גם נשכחה. לאחר שהתגלתה הבאר בעצם התחיל פרויקט השימור הגדול של בית הבאר, שעכשיו אפשר להיכנס אליו ולראות את הבאר בעומק 17 מטרים, היא מחופה בזכוכית משוריינת, ואפשר אפילו ללכת אליה ללא שום חשש. האתר הבא שנמצא כאן במתחם הוא בית הכנסת המרכזי של העיר כפר סבא, שעבר ממש לאחרונה בשנת 2023 שיפוץ נוסף. האתר הרביעי כאן במתחם החאן הוא צריף הסנדלר. יהושע הוכמן, הסנדלר המיתולוגי של העיר כפר סבא, בעצם לימד את עצמו להיות סנדלר, התמחה באורתופדיה, ואפילו ראשת הממשלה גולדה מאיר הייתה באה לכאן על מנת שיכין למדרסים הידועי בשם נעלי גולדה. מכאן אנחנו נמשיך לתחנה האחרונה היום, גן הברון מנשה. בואו אחריי. הגענו לאחת הפנינות המיוחדות בעיר כפר סבא, גן הברון מנשה. גן הברון מנשה בעצם נבנה על ידי הברון פליקס דה מנשה. מי היה הברון פליקס דה מנשה? הוא היה ראש הקהילה היהודית באלכסנדריה. הוא היה מקורב לחיים ויצמן ששכנע אותו לבוא ולהשקיע מכספו בארץ ישראל. הוא קנה כאן שטח עצום של אדמה. כאן הוא תכנן לבנות בעצם את הבית שלו ולעבור לגור בו. מסביב הכל היה מלא פרדסים, כפי שהיה נהוג בארץ ישראל באותם השנים. הפרדסים הניבו תוצרת נהדרת שנשלחה לאירופה והייצוא פרח. לצורך הקמת הגן הוא לקח את בני הזוג חיים ומרים יופה. משנות ה-30 בעצם בני הזוג יופה טיפחו את הגן הזה. הביאו לכאן עשרות מינים של צמחים ועצים מכל העולם. יש כאן עצים ממש נדירים, יש כאן פיטולקות שהגיעו מאוסטרליה, יש כאן ברוש ביצות, יש כאן אלונים, מקום מאוד יפה. אתם כמובן תבואו לבקר כאן בהזדמנות קרובה. בשנות ה-30 גם הגיעו לכאן חברי המחתרות שפעלו כאן באזור. היה במקום סליק, ובעליית הגג של בית משפחת יופה הייתה תחנת אלחוט. שהאלחוטנית שהפעילה אותה התחפשה לעוזרת הבית שלהם, והייתה מכאן מעבירה מסרים לחברים שלה אודות המידע שהתווסף כאן בכפר סבא. בשנות ה-60, לאחר שהברון דה מנשה נפטר, את הקרקע מכרה משפחת דה מנשה למשפחת אייזנברג. משפחת אייזנברג הפכה את המקום לאבן שואבת לאנשי תרבות עברית. במקום צילמו את הסרט הכלה וצייד הפרפרים עם יוסי בנאי וגילה אלמגור. התארחה בגן השחקנית הנודעת, סופיה לורן, שהוזמנה לכאן על ידי בנם אברהם יופה ושהתה כאן מספר ימים. בשנת 2018 הגיעה משפחת אייזנברג להסכם היסטורי עם עיריית כפר סבא, ובמסגרתו היא העבירה את אדמות גן הברון מנשה לניהול העירייה למשך 25 שנה. בשנת 2020 הסתיים פרויקט שיקום שדרת הברושים המדהימה שיש כאן מחוץ לגן, והתחיל פרויקט שימור הצמחייה ההיסטורית של גן הברון מנשה, בשיתוף מוזיאון כפר סבא והאגרונומי דוקטור עדה סגרה. טוב, אנחנו סיימנו בעצם את הטעימה הקצרה והמיוחדת שהכנו לכם כאן מהעיר כפר סבא. נתנו לכם טיפה להכיר את ההיסטוריה של העיר שלנו דרך המבנים והאתרים לשימור שנמצאים לנו כאן. ואתם ממש מוזמנים לבוא לבקר אותנו במוזיאון ובאתרים השונים. יש לנו סדנאות ופעילויות לכל המשפחה והרצאות וסיורים והופעות. המון פעילות של תרבות באתרי המורשת של כפר סבא. ותודה שהייתם איתנו, אנחנו מקווים שנהנתם. להתראות.